היה בחור אחד, היה חצוף, דוד יוסף, היה חצוף, אבל היה חצוף מאוד, ברמה שהיה ילד חוצפן, בן 16. תקשיבו, יום אחד הוא עלה למונית. הוא עלה למונית, ואתם יודעים, אני לא יודע, יש פה, רוב החבר'ה פה צעירים, ברוך השם, אבל אתם זוכרים פעם, היה מוניות שירות? היה מונית שירות, אבל לא כמו היום. הייתה מונית שירות שעד שהיא לא מתמלה, הוא לא יוצא. אם המונית מלאה, יוצא. לא מלאה, כל מי שיושב גם חצי שעה יישב. אז פעם זה היה ככה, דודי. היה כמה, 5-6 שקל עולה מונית שירות, לוקח אותו עד מתמלא. יום אחד עלה למונית הזאת, ילד חצוף. אבל חצוף. וכל שני אמר לנהג, סע כבר, סע כבר, סע, נוסע. הוא אומר לו, אבל אני לא יכול לנסוע, אני... רבקה אומר לו, אני לא יכול, אז הפרנסה שלי זה שיהיה מלא, אני אסע. מה זה משנה? סע, התווכח איתו. סע, סע, אני לא יכול לנסוע, אמר לו, צדיק. אמר לו, שום צדיק, לא נעליים, סע. אמר לו, אל תתחצף. אני יותר מבוגר ממך. תעשה כבוד. יאללה, כבוד, שמה של כבוד צריך לעבוד. אז חבר שלו ליד אומר לו, פלוני, לא יפה, אורי אומר לו, לא מתאים לך. אולי מתאים לך, אבל יש גבול גם למה שלא מתאים לך, שמתאים לך. הבן אדם מבוגר. לא עובר 10 דקות, 20 דקות, הוא אומר לו, תקשיב, אני אקרא לך עצבים, אתה לא תצא פה, אתה לא מכיר אותי, אני צא, צא, סע, אמר לו. אמר לו, תקשיב, יא חצוף, אתה לא מתבייש, אתה מדבר אליי. אני אב שקול. מה אמר לו? גם אני אב שקול, סע. לימים התחתן בגיל 23. עברו 20 שנה, בגיל 43, ישב שבעה על הבן שלו. החבר שלו אומר לו, סליחה שאני אומר לך את זה, אני חוזר בתשובה, הרב שלי אמר לי ברית כרותה על השפתיים, ואני נזכרתי שאתה אמרת לו לנהג, אמר לך, אני אב שקול, מה אמרת לו? אמר לו, גם אני אב שקול. אומר, עוד לא היו לך ילדים. והיום אתה אב שקול. כי הקדוש ברוך הוא שונא אנשים שפותחים פה, והשטן מת עליהם. והשטן עומד לצידם ואומר להם, כמו אומר הזוהר, אמן. למה פתח את הפה? אמר לו, גם אני אב שקול.